השחרור החמישי יוצא לדרך. עדי וציפי שטראוס, יוזמי המסע והאבות הרוחניים, יחד עם אגודת הידידים של ארגון נכי צה"ל, נוחתים בהודו. המסע הנפשי, הפיזי והרוחני מתחיל. בוקר עולה על העיר לה. בגובה 3,200 מטר קשה לנשום. משימה לא פשוטה לאנשים רגילים, אתגר רציני לפצועי צה"ל. הנוף מסביב מעורר השתאות, ערים גבוהים ושלג בקצוות. ואנחנו מעבירים את הזמן בטיול למקדש בודהיסטי ועורכים שיחות מרגשות שבהן לומדים להכיר את הפצועים וסיפוריהם. היום הגדול הגיע, יוצאים לטרק. מרחוק באופק ניבטת פסגת היעד. התרגשות, לב דופק, אבל מתחילים ללכת. הליכה איטית, מעלינו הפסגות המושלגות, מצידנו נהרות מים זורמים, ואנחנו מנסים כמו דגים להרים את הראש כדי לשאוף מעט אוויר. היום הראשון נגמר, ולאחר הליכה של 10 שעות, מגיעים לנקודת הלינה. שינה באוהלים, אוכל טוב של שף מקומי, ואנחנו צוברים כוחות ליום השני. יום בו נכבוש את הפסגה. Thank you.
פסגת הקנדלה בגובה 4,890 מטר נראית כבלתי אפשרית לטיפוס, אבל הליכה איטית, עידוד ועזרה איש לחברו הופכים את המשימה לאפשרית. במטרים האחרונים מפלסים דרך בין גושי הקרח והשלג. לאחר העלייה המתישה, צילומי מזכרת קבוצתיים ואישיים ויורדים למטה, עם יותר חמצן, אבל עם כאבי ברכיים. הלילה השני מוקדש למנוחה, לקראת הבוקר השלישי וטקס ההטמנה. אירוע ייחודי בו כל אחד ישאיר בהימלאיה מזכרת מעברו ויאפשר לנפש ולגוף לצאת לדרך חדשה. שבסוף הוא יחוסה באבן תפילה כבדה שאף אחד לא יוכל להרים, ואני מציע שתבואו אחד אחד, שימו את הדבר שלכם בפנים, נחסה את זה אחר כך, נשים על זה את הסלע התפילה, וזה יהיה קבור פה לעולמים, כי אף אחד לא יפתח את זה ויחשוב שמישהו שמשלחת בא והתמינה פה משהו בפנים. לאחר השארת העבר מאחור חוזרים להווה ולבית חב"ד בלה, לרוח כיד המלך. מסע השחרור בהודו הסתיים, אבל החברות האמיצה שנוצרה בין המשתתפים מסרבת להתפוגג. וטוב שכך, כי הקשר החזק שנקשר בערי הימלאיה דלי לאה חמצן ממשיך איתנו גם היום, ובטח גם מחר. לא לפחד להתאהב שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד. נקום
כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר לחפש מאיפה בנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים העפות או אהבה מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לחוז בו להגיד שהגענו תמיד לזכור לרגע לעצור להודות על מה שיש מאיפה שבאנו לחבק אותה בלילה כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה לפחד להתאהב שישבר הלב לא לפחד בדרך להבר לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר לחפש מאיפה בנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו להגיד שהגענו תמיד לזכור לרגע לעצור להודות על מה שיש מאיפה שבאנו לחבק אותה בלילה כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע לנשום אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה לאחר החזרה לארץ, הקשר לא נפרם אלא ממשיך להירקם ולהתהדק. שלי המלווה שהתחברה בכל נימי נפשה אל הפצועים, ערכה בביתה את כולם, לרוח מכל הלב. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול עתירי כמו אופחול אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות אני אלוף העולם